المشيع أني لامن بين مشينا بغية المشيع أني لامن بأفعال فيه شهيد مغنر أين كنت أحاك يوم بأفعال فيه شهيد مغنر أين كنت أحاك يوم بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه أني مؤمن بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه أني مؤمن وأفعل فيه شهيد مغنر أين كنت وحاك يوم بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه أني مؤمن بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه بكل يوم سيبه أني مؤمن ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה להצלחת מתפללי בית הכנסת המרכזי קריית מוצקין. תודה על העזרה לפעילי שופר, תמיר ליברמן, איתן אזולאי, עידן עדני, נתנאל נחום, דורון גרינברג, נדב גולדהגן ואבישי רוזנפלד, שיצליחו בכל מעשה ידיהם. רפואה שלמה לרחמים בן זמירה, לעילוי נשמת עמוס בן סלחה חיה, ראובן בן חתון, מורי וחמי, והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן. השנה תהיה קריטית, כתוב במודעות. החפץ חיים אומר שעניין מצוקי הזמן שנתרבו בעולם, הכל זה הכנה לקץ הימין. כבר לפני כ100 שנה פלוס
נתרבו מצוקות הזמן הרבה מאוד, ויפלא לב כל איש על מה עשה הקדוש ברוך הוא ככה, ומה יהיה אחרית דבר. וכמעט שאין כוח לסבול גודל העניות המצוקות שנתרבו יום יום. זה היה אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהייתה מלחמת גוג ומגוג הראשונה, יש 3. השנייה זה היה מלחמת העולם השנייה, והשלישית זאת שעומדת בפתח כעת, עם כל החבר'ה מדעש, המדינה האסלאמית, והאסלאם מול הנצרות, ואחר כך כולם נגדנו. אז כבר אז ראו שהמצב הולך ומתדרדר, עד שנהיה גודל עניות ומצוקות גדול מאוד. אבל מי שמתבונן בדברים מוצא גם תנחומין מזה. כי ידוע מה שכתב הגאון מווילנה זיכרונו לחיי העולם הבא, שכל ימי הגלות דומים להיריון, והסוף דומה לחבלי לידה. זה מה שאומרת הגמרא בשבת ק"ח, חבלי משיח. ורש"י אומר לשון חבלי יולדה. זאת אומרת החבלים, הצרות, הקשיים, המצוקות שיהיו לקראת גילויו של משיח, הם יהיו כמו הצירים של האישה שעומדת על המשבר ללד. ובחבלי לידה ידוע שאם נזדמן אישה מקשה ללדת, בעת שמתקשים ומתגברים עליה הצירים ואין בכוחה לסבול, מנחמת אותה המיילדת, כי עוד מעט תחזיקי מעמד, המכאובים יעברו ותחזיקי תינוק ביד. זה סימן שאת קרובה ללידה. אז זאת אומרת ממש כדבר הזה, כל זמן שלא נתגברו כל כך רוב המצוקות, אז ניתן לחשוב שההיריון עוד יימשך זמן. אבל כשהמצוקות מתגברות כל כך שאי אפשר לסבול עוד, בוודאי שיש לצפות לשם יתברך שיגלה את קץ הישועה בזמן הקרוב. כמו שכתוב בפסוק, אם ראית צרות מושכות ובאות כנהר, חכה לו. כמו שהנהר מתקדם ומפליו נמשכים זה אחר זה, ככה צרות יבואו כמו נהר צר ששם מתגבר המים יותר. אז חכה לו, חכה למלך המשיח, כי הוא נמצא כבר כמו שאומרים בפתח. באישה יולדת לפעמים יש תנחומים של הבל, כי לפעמים לא תעצור האישה כוח לסבול את הייסורים, והיא לא תבוא לכלל לידה חס ושלום. אז לפעמים התנחומים של הבל, כי באמת יש לה עוד הרבה זמן עד שהיא תלד. אבל הצירים התחילו, לפעמים זה נמשך יומיים, 3. מכל מקום אצלנו בלידה של חבלי משיח זה ודאי יבוא, כמו שנאמר, האני אשביר ולא אוליד, יאמר השם. אם כן אין לנו תנחומים יותר גדולים מזה, ובפרט שאנו רואים בזמננו שנתקיימו כל הסימנים שהובאו בגמרא בסנהדרין בפרק חלק, ונזכיר מעט מהם. כתוב שם, אם ראית דור שצרות רבות באות עליו כנהר, חכה לו. ועוד אמרו, לפני ביאת המשיח לא יהיה שכר אדם ושכר בהמה. פעם איך היו סוחבים דברים? היו סבלים והיו חמורים נושאי מסעות, היו גמלים, לפני כן היו פילים. אז היה שכר אדם ושכר בהמה. ואנחנו רואים בעינינו שנתפתח בזמן החפץ חיים רכבות ומכוניות, וכבר לא צריך שכר לא לפועלים ולא לבהמות, הכל הולך עם מכונות. גם אמר שכל השערים יהיו שקולים. הגמרא אומרת שהשערים יהיו שקולים,
יש שער של קמח, יש שער של סוכר, יש שער של קפה. אז בכל מקום השער הוא שונה, בכל עיר ועיר, בכל מדינה ומדינה. אבל הגמרא אומרת שיגיע הזמן שכל השערים יהיו שקולים. זאת אומרת, לא יהיה לך מה להרוויח בגלל שינוי השער ממקום למקום. דהיינו, שער התבואה יהיה שווה בכל המקומות. והיום ידוע שזה הכל בורסה. הכל זה בורסה. קמח, תבואה, הכל משווים את זה בכל העולם. יש מחיר לזהב, יש מחיר לזה, בכל העולם, מחיר לנפט, הכל אותו דבר בכל מקום. זה הגמרא אמרה לפני 2000 שנה, כן? ועל ידי זה מתדלדל המסחר, והמשתכר מסתכר אל צרור נקוב. עוד נאמר שם, שאפילו תלמידי חכמים, שכתוב בהם שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול, לא יהיה להם אז שלום, מפני הצר הצורר עליהם. תהיה רדיפת דת, וזה רואים היום במפורש. גם זה נתקיים בימינו, וזה הוא אומר עוד בזמנו. מה אנחנו נגיד שאנחנו רואים איזה גזרות כנגד הדת והדתיים? עוד שם התמעט התלמידי חכמים בעת ההיא. זאת אומרת, התמעטו תלמידי חכמים אמיתיים ויהיו בודדים. עוד כתוב שם, דור שבן דוד בא, נערים ילבינו פני זקנים. וזה רואים את החוצפה של הנוער מול המבוגרים. דברים ברורים, זה לא היה לפני דור 2 ודאי. עוד כתוב שם, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. ובאמת מקרא מפורש הוא בתורה, והשארתי בקרבך עם עני ודל וחסו בשם השם. רוב העניים זה דתיים. בני ברק זה העיר הכי ענייה בישראל, הכי צפופה יותר מעזה. ומה כתוב? שיהיה עם עני ודל. כמה יש עניים בישראל היום לפי הסטטיסטיקה? 1,800,000. אז זאת אומרת, את זה כתבו לפני 2000 שנה. וכן מובא גם בראיה מהמנה בפרשת בעלותך, שבגלות האחרונה לת מיתה אל העוני, דעני חשוב כמת. איזה דבר מדהים. לא תהיה מיתה אלא עני חשוב כמת. מה זה לא תהיה מיתה? לא ימותו אנשים. ימותו, נכון? אז מה זה שונה? למה להגיד לא יהיה מיתה אלא המיתה יהיה עוני? אתם יודעים, לפני מספר דורות רק, ממוצע החיים היה 60-70 שנה. היום הממוצע עלה ל-84 שנה בישראל. יש כאלה מפליגים 90-100. זאת אומרת, אריכות ימים. המיתה היא לא מכוח הטבע, אלא מכוח הגזרה של עוני. ועני חשוב כמת, כי מי מתייחס לעניים? כמה פעמים נותנים לנו כל פעם את הסקרים ואת הסטטיסטיקות שאומרות מה המצב, וזה רק מתרבה ולא מתתקן שום דבר. אבל מה כתוב פה? והשארתי בקרבך עם עני ודל, אבל וחסו בשם השם. לא יעזבו את השם יתברך, למרות העוני והדחקות. וגם מובא עוד בתיקוני הזוהר בכמה מקומות, שהתגבר אז העוני והדלות. ועוד שם בגמרא כמה סימנים, ובעוונות הרבים אנו רואים שכולם נתקיימו בזמננו. וגם במשנה בסוף מסכת סוטה, שמה מביא מה יהיה בעקבתא דמשיחא, וגם זה יתקיים. אם כן, יש בוודאי להתחזק בביטחון ולצפות לישועה בזמן הקרוב. והגם שאנו יכולים, אין אנו יכולים לצמצם לדעת הזמן בדיוק, שהרי אפילו כשהקדוש ברוך הוא גילה את הזמן במדויק, ואמר לדניאל שזה יהיה 70 שנה גלות אחרי חורבן בית ראשון, ואמר לקץ 70 שנה אפקוד אתכם, ועשו חשבון וטעו, כמו שכתוב שאפילו דניאל
חישב וטעה במניין. למה? כי הוא לא ידע מתי מתחיל החשבון של 70. וזה נתאחר בכמה שנים יותר ממה שחשב. אז כל שכן הקץ הסתום הזה, שזה כבר 2000 שנה גלות. היינו 400 שנה בגלות מצרים, גלות ראשונה. 70 שנה בגלות בבל, ועכשיו גלות 2000 שנה. אבל אנחנו מתקרבים לסוף, סוף 2000, זה האלף השישי. ואנחנו אחרי חצות של יום שישי לפי הזמן. זאת אומרת, אנחנו בבחינת קבלת שבת. לקבל את הגאולה. אז כל שכן הקץ הסתום מאוד עכשיו. אבל מגודל המצוקות יכולים לדעת ולהתבונן שזה לא יכול להימשך עוד הרבה זמן כמו בחבלי לידה. כך מצינו בגלות מצרים. גודל השעבוד קרב את הקץ. כמה היו צריכים להיות שם? 400 שנה. וכמה היו בפועל? 210 שנה. וכמה נשתעבדו ממש? 86 שנה. אז זאת אומרת, מה עשה הקדוש ברוך הוא? דחק את הקץ. הגביר את הצער על בני ישראל, וככה צמצם את הזמן. זאת אומרת, אם אדם עובד 8 שעות, אם הוא יעבוד כפול 16, הוא יצמצם את הזמן בחצי. אז אם מקבלים עבודה בחוזק, בתוקף, יותר ויותר ויותר, זה מקטין את הזמן. אז ככל שמתגברות הצרות, מצטמצם הזמן גם בהתאם. אז לכן, אותו דבר הקדוש ברוך הוא בשעה שמתעוררים ומתרבים מצוקות על ישראל, מתעוררים רחמיו של הקדוש ברוך הוא, והוא ממהר את העת שקבע מתחילה, וגם בתוך העת שהוא קבע הוא יכול לצמצם את הזמן. אז זאת אומרת, בזמן הארוך הזה שאנחנו עוברים כבר קרוב ל2000 שנה, שוב פעם כמעט כלו כל הכוחות, ובאמת זה כתוב ומרומז בתורה בפרשת האזינו. כתוב כי ידין אדוני עמו ועל עבדיו יתנחם, כי יראה כי אוזלת יד ואפס עצור ועזוב. רש"י אומר, כשאנחנו נראה שאוזלת יד, שיד האויב הולכת וגוברת על ישראל, ואין לנו כוח לעמוד כנגד, ואפס עצור ועזוב, ואמר אלוהימו צור חסיו בו. איפה האלוקים של עם ישראל והצור שהם חוסים בו? אז מה זה יהיה אפס עצור ועזוב? כל העניינים הפנימיים הרוחניים יהיו עזובים, וגם החיצוניים, שלא יהיה חוזק בענייני הגוף. ואנחנו רואים שגם במצב שאנחנו נמצאים הביטחוני, המצב שלנו לא משתפר, רק מתדרדר. זאת אומרת, אם אנחנו עומדים מול כנופיות חמאס בינתיים, וקצת עם חיזבאללה, ולא יכולנו להכריע אפילו קרבות כאלה קלים, כשאנחנו מעצמה גדולה מאוד, שישית בגודלה בעולם, לא יכולים נגד חמאסניקים 1000 ב50 יום לקח לנו בשביל להפסיק את הטילים. זה בושה וחרפה. הרי במלחמות שהיינו נלחמים עם פחים מלאים אבנים ומגלגלים אותם מההרים כאילו זה טנקים, הצלחנו קצת יותר טוב. ואחר כך בששת הימים, אז זה בכלל נגד 7 צבאות ב6 ימים, שהיה לנו מטוסים עם בדים עליהם. וככל שאנחנו ממשיכים הלאה, המצב מתדרדר, מלחמת יום כיפור, ואחר כך לבנון וכו' וכו'. ואחר כך קוראים לזה מבצעים, כשלא להביל את הציבור זה מלחמה, אז קוראים לזה מבצע, צוצי קטן, כל מיני שמות. מקטינים את העניין. אבל תכלס, יש לך את הנשק הכי מתקדם בעולם, יש להם גרוטאות, פחים וצינורות שהם מייצרים לבד,
ומצליחים להטריד אותך ואתה לא יכול להפסיק את זה. ועושים לך מנהרות כמו עכברושים, ואתה לא יודע אפילו לאתר אותם. וזה לא רק שם בדרום, זה גם פה אצלכם בצפון. וחיזבאללה מתכונן לכבוש כאן כמה מקומות. אז זאת אומרת, המצב גם ביטחונית לא טוב. וזה רק שתי הכנופיות האלה. שאחת זה בקושי 35,000, ועוד אחד זה עוד 30,000. זה כל הסיפור. ודאעש עכשיו תפס בעיראק, עכשיו תפס 2,300 המרים אמריקאים. כל הציוד שמנחיתים להם, לעיראקים ולסוריה ולזה, דאעש תופס את הכל. ויש לו גז ויש לו נפט, ועכשיו אומרים שיודע להמציא נשק כימי, והוא משתלט על כל מיני מאגרים כאלה ואחרים שמוכנים. והם אמרו שבירת המדינה האסלאמית זה ירושלים. ובלי ירושלים, אתם יודעים שאובמה מכין לנו חלוקת ארץ ישראל לפי גבולות 67, ועוד מעט תגיע ההחלטה הזאת שחצי מירושלים הופך להיות בירת פלסטין על ידי אובמה. אתם יודעים? אתם לא יודעים, אני מודיע לכם. אז זה עומד להיות עוד מעט. וכן על זה הדרך. נו, ומה נעשה? מה נעשה? כן, בטח, עכשיו נזכרתם. אם הייתם נזכרים מקודם, לא היינו צריכים לעבור את כל זה. אבל רואים שהדברים כתובים מראש, ואנחנו פשוט רק חווים אותם, אנחנו עוברים בתוך ההיסטוריה. אבל אדרבה, מתי שנראה שקלו כל הכוחות, אז יחיש העת שקבע מתחילה, ובאמת קרוב יותר שכבר קלה העת. אנחנו קרובים מאוד שכבר הזמן, זהו, מגיע הרגע האחרון. אלא שעתה זה חבלי לידה, כמו שהיה בסוף גלות מצרים. אפילו אחר שקלה הזמן, ונתבשרו שהם עומדים לגאל, הוכבדה עליהם העבודה עוד יותר. אלא שלא נמשך הרבה ומיד נגאלו. זאת אומרת, איך שבא משה רבנו והודיע שאתם עומדים לגאל, כתוב ויאמינו העם האמינו. אבל פתאום נהייתה גזרה על ידי פרעה, תכבד העבודה על האנשים. ואז התלונות, מה? באת הודעת לנו שהנה כבר הגאולה קרובה ונהיה עוד יותר צרות. והמטרה הייתה לצמצם את הזמן. וזה לא ערך הרבה, וטיק טק תוך שנה עם ישראל זכה לראות את 10 המכות במצרים, ולצאת דגלים דגלים, מחנות מחנות כעין מלאכי השרת. והנה על יקשה בעיני האדם, כאילו קצרה יד השם מהושיע, שתהיה הגאולה בלי מצוקות כל כך. למה הקדוש ברוך הוא באמת לא פותר אותנו מכל הווג'ערס הזה, וגואל אותנו ונותן כפות לגויים וגמרנו? יאללה, מספיק, סבלנו 2000 שנה. נכון שלא היינו הכי צדיקים, אבל אנחנו הבנים שלך, ובנים ככה לא זורקים. אז בוא, ריבונו של עולם, שחרר את הכל, תן לנו לגאל, תן לגויים מה שמגיע להם, ויאללה, שיהיה גאולה, נהיה איתך בשמחה גדולה, ונלמד תורה, הכל יהיה בסדר. מה אתה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, יש בעיה. אתם יודעים מה הבעיה? כתוב שלעתיד לבוא יאסוף הקדוש ברוך הוא את כל העמים אל עמק יהושפט, ושם הוא ישפוט אותם על נחלתו ישראל שפוזרו בגויים, ועל ההנהגה שלהם כלפיהם. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, השב גמול על גאים. אותם אומות שאני הגליתי את בניי עליכם, אתם רדיתם בהם, עיניתם אותם, רצחתם אותם, השפלתם אותם, שרפתם אותם. מה לא עשיתם להם? כל הגופות שלהם חקוקות על החלוק שלי
שאני אלבש אותו באותו יום, כמו שאומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ילבש פורפירה שלו וייצא ללחום ולנקום את הנקמה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא חייב לשפט, הוא אלוהי המשפט, אלוהי הצדק, אז הוא חייב לעשות דין בגויים. וזה כתוב בספר יואל, פרק ד'. ואז מה יקרה? יאמרו כל הבריות, רגע, גם ישראל תיקח אותם למשפט. מה זה רק אנחנו נשפטים? מה יכול לעשות הקדוש ברוך הוא? חייב לקחת גם את ישראל למשפט. אז מה עושה השם? לפני שיגיע המשפט, דואג לנקות אותנו לפני המשפט מהעוונות, על ידי כל המצוקות, כדי שנבוא אל המשפט, יראו כולם, כי כלו כל הפשעים, בכל החטאת נמוגה. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה על הפסוק, כי רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם עוונותיכם. בגלל שאתה אוהב אותנו ואתה יודע אותנו מכל העמים, אז דווקא עלינו אתה תפקוד לנו את העונש? כן, בגלל שאני שומר עליכם נקיים. כשנבוא לדין, יגידו תכניס אותם, גם בוא נראה איך הם נראים. אבל ניכנס כבר נקיים, כי עברנו את כל הזיכוך וכל הצירוף. משל לאדון אחד שהיו לו חובות מכמה אנשים, אז מאוהביו איך הוא נפרע? מעט מעט. אבל משונאיו איך הוא נפרע? בבת אחת. ככה השם משאיר אותם לפירעון הסופי ונותן להם באחת. אבל אנחנו שאוהב אותנו, אוי ואבוי, אם ניתן באחת לא נשאר. אז הוא פורע לנו את זה לאט לאט על ידי הצרות והמצוקות, וככה מנקה אותנו. ועוד נוכל לומר בפשיטות, ידוע שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בעולם הזה לקיים תורה ומצוות, וזאת כדי להשיג אחר כך את אור החיים בעולם הבא, שזה הטוב האמיתי. ולכאורה, לפי זה היה יותר טוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו עולם הבא למעלה ישר בעולם העליון, ולא צריך להוריד אותנו לעולם הזה. אם אתה רוצה שאנחנו נגיע לעולם הבא, להיות במקום הכי טוב, הכי קרוב אליך, ששם זה האושר הנצחי, למה אתה צריך להוריד אותנו, ריבונו של עולם, למטה, ושנחזור למעלה ונעבור את כל הבלגן הזה? אלא העניין, כמו שכתבו הספרים הקדושים, אם היה נותן לנו את העולם הבא בחינם, אז היינו אוכלים לחם חינם, והיינו מתביישים. אדם שצריך כל הזמן לצפות ליד הדלת שיפתחו לו אותה ויתנו לו לאכול בחינם כשהוא לא עשה כלום, איך הוא מרגיש? איך מרגיש עני שעומד בפתח? זה הרגשה לא טובה, זה הרגשה אמיתית לא טובה. אז פירושו של דבר זה לא הנאה. הנאה זה שאני בא ומקבל אות הצטיינות על מעשה שעשיתי, אז אני יכול ללכת בגאון ולומר, אתה רואה, זה שאני עונד עכשיו על צווארי או על חזי, זה אומר שמגיע לי את זה, אני פעלתי בשביל זה. אדם שרוצה להנות הנאה אמיתית, זה על מעשים שהוא עשה. לכן הלביש הקדוש ברוך הוא את הנפש בלבוש גשמי, ונטע בתוכנו כוחות מתנגדים לעבודת השם. איזה כוחות? תאווה, חמדה, כעס, גאווה. כל אלה נתן בתוך הגוף הנגוף. אבל יש בו גם נשמה קדושה, שהיא מאירה את הדרך שלא לנטות אחרי הכוחות הרעים האלה. והמלחמה כבדה, ללחום תמיד נגד יצר הרע, ועל כן שינצח את המלחמה, אז לא יתבייש האדם כשעולה לקבל את שכרו. ועכשיו נבוא להתבונן. ידוע שהקדוש ברוך הוא הבטיח לישראל לעתיד לבוא שכולם יזכו ללמוד תורה מפיו של הקדוש ברוך הוא.
כבר זכינו לשמוע פעם את הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו מתוך פיו. מתי? מעמד הר סיני. מה שמענו? אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. שמענו במו אוזנינו והיינו בדרגת נביאים כמו משה רבנו. כי הקדוש ברוך הוא דיבר עמנו פנים אל פנים. וזה עתיד לחזור, לעתיד לבוא, ונלמד תורה מפיו של הקדוש ברוך הוא. וכולם יזכו למדרגת נביאים, ככתוב ביואל ג' והיה אחרי כן אשפוך את רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם. כולם מקטן ועד גדול יהיו בדרגת נביאים. אז לכאורה לפי זה יש קושיה. למה? כי אם פועל עושה משהו ומגיע לו שכר, נגיד 10 שקלים, ופתאום ייתן לו בעל הבית 20 שקלים, נו, אז הוא עוד לא יתבייש, הוא מקבל יותר, כי הוא יכול להגיד, אני לא מבין בטיב העבודה, אבל בעל הבית כנראה מעריך את העבודה שלי ביותר מכפי שסוכם. אבל אם הוא ייתן לו 200,000 שקל במקום 10 שקלים, אז הוא צריך להתבייש. הוא אומר, על מה ולמה? מה עשיתי שאתה נותן לי כל כך הרבה כסף? כאילו, על מה? זה לא פרופורציונלי בכלל. אז לכן, אם בסוף נזכה להיות נביאים, זה לא פרופורציונלי לכל הצרות והמצוקות שקיבלנו עד עכשיו. כי לפי זה אפילו שכר לא מגיע לנו, רק עונש. ופתאום יגיע עת הגאולה, וכולם יהיו נביאים, קטנים וגדולים. איך זה מסתדר? אז זה יהיה נעמה דחיסופה, זה יהיה לחם עם בושה. כאילו אנחנו מקבלים בחינם מתנת חינם, לא כפי הראוי והמגיע לנו. בוודאי שתבינו מה זה להיות נביאים, כן? המדרגה של הריף והרמב"ם, גדולי הפוסקים של עם ישראל, איפה אנחנו ואיפה הם, איזה מרחק אנחנו מהם? שנות אור. וכמה מעלות יש בהפרש בין המדרגה של הרמב"ם לתנאים. הרמב"ם ליד התנאים זה כלום בכלום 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 לעומת התנאים. והתנאים לעומת אנשי כנסת הגדולה, 120 אנשי כנסת הגדולה, בהם נביאים אחרונים וכו', זה כלום בכלום לעומתם. ואם נלך למדרגת הנביאים, ישעיה וכו', יחזקאל וירמיה, זה גם רחוק מאוד. ואם יחיה אדם אלפי שנים, ולא ייתם את תורת השם, יהיה צדיק גמור כל ימי חייו, עדיין הוא יהיה קטן מאוד בשביל לזכות למדרגת נביא. ועל כן אם הוא יזכה, זה רק גדר של מתנת חינם. וכל שכן אם אדם פשוט יזכה לזה, לא תלמיד חכם עצום שעבד את השם כל ימיו. וזה ודאי מתנת חינם. אז חזרה קושיה. אם השם לא רצה לתת לנו מתנת חינם להכניס אותנו ישר לעולם הבא, אז למה בסוף הוא ייתן לנו מתנת חינם בגאולה? אז היה יותר טוב שייתן לנו כבר ישר בעולם הבא, ולא נרד לעולם הזה כלל. והנה בעבור כל זה, לפי מה שידוע, שהקדוש ברוך הוא רב חסד, וחפץ לזכות את עמו ההולכים בתורתו, שלא תשיג אותם שום בושה, כאשר ירומם את קרנם למעל הראש, להיות מה עומדים לפניו, לזאת העריך את הגלות, והסתיר את פניו מאיתנו. מתח את זה 2000 שנה, והסתיר את פניו. אנחנו לא זוכים להארת פנים כמו במדבר, שהיה ענן השם הולך לפנינו ואוכלים מן מן השמיים, ולא צריך להחליף בגדים, ואין כביסה, ולא צריך להתקלח, והמים היו מחכימים מבארה של מרים, וכל מה שהיה להם שם, כל מה שהם צרכו,
היה להם בנמצא בלי שום עבודה, בלי שום מלאכה, גן עדן במדבר, גן עדן, 7 עננים שוחחים עליהם, מיזוג אוויר. מה אתה רוצה יותר טוב מזה? זה נקרא הארת פנים. יש לנו את זה היום? לא, היום אנחנו בהסתר פנים, לא רואים. למה? למה הסתיר השם ומתח את הגלות? ועל ידי זה גם הגבירו שונאי השם להכביד את עולם על עמנו, עם ישראל, עד שבקושי מתפרנסים בשארית הכוחות, במצור ובמצוק, ועוד מסובבים הגויים צרות ומכאובים יום יום. בכל זאת עם ישראל לא מרפא את ידו מלהחזיק במצוות ולחבב את התורה, ולא עוד, אלא שהמתבונן היטב יראה שכמה פעמים זה נוגע לו שמירת הדת לפיקוח נפש ממש, שבגלל שהוא יהודי מוכרח לנדוד ממקום למקום ובני ביתו ונמוגים ברעב, כי הוא לא רוצה לחלל את השבת בבתי חרושת בחוץ לארץ או בארץ וכן הלאה, ולא רוצה לאכול איתם מאכלות אסורות, ולא רוצה להיות איתם ביחד. והדברים האלה מביאים סכנה ומביאים לחירופים וגידופים, והיהודי מוכן לסבול בעבור אמונתו ותורתו. אז לכן אומר השם, כשירום קרן ישראל בעולם כולו, יזכה אותנו לעלות למדרגת הנבואה, לא בחינם, על כל צער שקיבלתם, על כל מה שסבלתם, על כל החירופים, על כל הגידופים, כנגד כל זה שמרתם על בריתי, רוממתם את קרני, חשבתם עליי, סבלתם לכבודי, זה שווה לאין ערוך, ומגיע לכם על זה שכר גדול לדבר איתי פה אל פה. איי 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 איי, אז עם ישראל יזכו למדרגה זו ויקוים בהם הכתוב בישעיה למד, לא עתה יבוש יעקב ולא עתה פניו יחוברו, כי בראותו ילדיו מעשה ידיו, בקרבו יקדישו שמי, ויקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יעריצו. שעבור שם השם סובלים את כל התלאות והמצוקות, על ידי זה מתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן האיש שמתגבר עליו מצוקות הזמן הרבה, אל ייפול ליבו עליו, וידע כל זה הכנה לעלות את מדרגתו לעתיד לבוא. אז זה לא סיפור רק של כלל האומה, זה סיפור של כל אחד בקריית מוצקין. כל בן אדם שהשם מנסה אותו בייסורים מכל הסוגים, ודאי שזה לא בחינם. אם היינו צדיקים אז לא היינו זוכים לייסורים כאלה. רק צדיקים בדרכה גבוהה ביותר זוכים לייסורים של אהבה, זה ייסורים שלא מגיע להם, רק השם מרוב אהבתו נותן להם טיפה עוד קצת ייסורים כדי להגדיל את מדרגתם. אבל אנחנו לא מקבלים ייסורים בגלל שאנחנו כאלה צדיקים, אנחנו מקבלים על מה שמגיע לנו, והוא פורע לנו לאט לאט שנחזיק מעמד כמו יולדה. אם הוא יביא את הצירים בבת אחת יקבץ אותם, האישה תמות, לכן הוא פורס אותם, וזה מתחיל ככה כמה דקות, אחר כך עוד ציר, לאט לאט מתרגלת, אחר כך כל דקה, כל כמה שניות, זה ציר גדול, והופ! מזל טוב, מזל טוב, איי איי איי. ככה יהיה בגאולה. אז כל זה לטובתנו, להרים את קרננו, כדי שנזכה למעלה הגדולה הזאת, מעלת הנבואה. לכן, יש לנו להתחזק בעת הזאת בתורה ובמצוות, ובפרט שרואים שם מצוקות של כלל ישראל מתרבות מיום ליום, הסכנות גדולות, הגבולות שלנו מוקפים בצמאי דם ששוחטים אנשים, ששורפים אנשים, שמענים אנשים. זה השואה שהייתה פעם, זה עכשיו השואה האסלאמית. ועכשיו רואים מה זה,
התוכנית שלהם זה לא 54 מיליון, זה לפחות 5 מיליארד. כי הם אומרים כל העולם כופרים. רק מוסלמים יהיו בעולם. מי שלא ייכנע לדת האסלאם ימות. אז כמה יש? 5 מיליארד שצריכים למות לשיטתם. כי הם היום 1.8 מיליארד בערך. אז זאת אומרת, איזה שואה אנחנו מדברים? זה פי כמה וכמה, לאין שיעור. והנה הם אומרים, אנחנו מתקדמים לאירופה, סימנו כבר במפות הכל שחור, פה שחור, פה שחור, שמים דגלים על כל מפה, ואנחנו נגיע. הנה עכשיו הם כבר בלוב. צרפת צועקת, צריכים לעשות משהו, עוד מעט לוב תיפול גם כן. חצי עיראק ביד שלהם, חצי סוריה ביד שלהם. בתימן הם משתלטים, עכשיו בלוב, וכן הלאה. תראו איך הם מרחיבים את כל הרצועה, וזה הכל עם ההגמוניה האיראנית. ואמריקה עושה את המסכן. למה? אינטרסים כלכליים אמריקאים. ואותנו הם מוכרים. כי בראש האומה הנוצרית עומד מוסלמי. ברק חוסיין ובמבה. מה אנחנו אוכלים אותה? והוא ינקום בנו עד שהוא יצא משם. הוא שונא את ביבי נתניהו. וואי וואי וואי. הוא רוצה להאכיל אותנו מרורים עם חיוכים. הוא אומר לכל העולם, אני הפוך. כל מה שאני חושב זה יהודי. אני ינקתי הכל מהיהדות. את החוכמה מהיהדות, את המוסר מהיהדות. אתם חושבים שאני נגדכם? שקרן רמאי. הראשון אחרי שהוא נבחר שהרים לו טלפון זה אבו מאזן. אחר כך הוא בא למצרים, אחר כך הלך להשתחוות למלך סעודיה, ואחר כך ככה ואחר כך ככה, ואצלנו איי כמה זמן לקח. אבל בשביל להיבחר הוא בא לכותל המערבי לשים שם פתק, צטלה. הוא במבי. אוי אוי אוי. אז אנחנו, רבותיי, לא במצב טוב. העולם לא אוהב אותנו. החרם האירופאי עכשיו, זה לא מחמיא לנו, וזה גם יכול לפגוע בנו כלכלית וכו'. והם מצליחים לעשות הסתה גדולה מאוד בכל העולם. לא אוהבים יהודים. צריכים להסתגל לזה. לא אוהבים יהודים. ובפרט שהיהודים מצליחים, והם מעט אנשים. והאיכות שלהם טובה מאוד. אז לא סובלים אותנו, מה נעשה? אבל מה אכפת לנו אם סובלים אותנו או לא? יש לנו פסוק אחד מאוד מעודד. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אם היינו מאמינים בפסוק הזה, היינו היום מעצמה מספר אחד בכל התחומים. אבל אנחנו נתלים באמריקאי, בדוד סם, שהוא ייתן לנו 3 מיליארד ומפסידים 300 מיליארד. כי הייצוא שאנחנו יכולים לייצא מבחינת נשק רק, חוץ מחקלאות ושאר הדברים, זה בשיעורים שאין דומה להם. ואנחנו צריכים עסקאות עקיפות עם הודו ועם סין ועם פה להחביא מהם, כי הם לא רוצים, הם רוצים למכור את שלהם. אז נותנים לנו 3 וחוסמים לנו 300. איפה השכל היהודי? בגלל שאין ביטחון בשם, בגלל שסומכים על הידיד הגדול, הדוד סם, אז אנחנו כאילו כלבלב שנותן את הרצועה לבעל הבית ואומר לו, קח, תחזיק, תקשור אותי איפה שאתה רוצה. כל מלחמה הם עצרו אותנו מתי שהם רוצים. אתם זוכרים את קונדוליסה רייס? זוכרים אותה? שבלבנון היא עצרה אותנו? לא התאים לה. אתם זוכרים את היהודי? כן? זוכרים אותו? שעשה לנו אמברגו 12 ימים ולא נתן לנו נשק? קיסי? זוכרים את קיסי? קיסינג'ר? וכן הלאה. תמיד תקעו אותנו. בלבנון, בעזה, בכל מקום. ובפעם האחרונה אפילו לא נתנו לנו חלפים. כאילו הם בודקים כמה מגיע, כמה נשאר חוב. באמצע המלחמה
עושים חשבון, כמה אתה חייב, וכן הלאה. נו, אתה יכול לסמוך? למה אנחנו לא מבינים כמו האיראנים, מצפצפים על האמריקאים, והם מחניפים להם. כל מי שבעט באמריקאים, האמריקאים מחזרים אחריו. כל מי שנשמע להם, הם בועטים בו. גיאורגיה הייתה מובטחת לעזרה, הפקירו אותה לרוסיה. אנחנו מובטחים לעזרה, מתי עזרו לנו? כשרצינו לתקוף את איראן בגלל שאנחנו זה עניין של קיום, אז הם אמרו, תדעו לכם, אם אתם תתקפו אותם, זה באחרונה, אם תתקפו אותם, נתקוף את המטוסים שלכם. שמעתם? חוצפה אמריקאית. אנחנו, הסלע הקטן בתוך הים הגדול הזה של אסלאם, אנחנו מוקפים רק מוסלמים. בתוך זה, סלע קטן, שהציפור יכולה לעמוד עליו, אנחנו משווים להם גשר. בלעדינו, אוי ואבוי, כל האסלאם היה על כל המרחב, כולל אפריקה, כולל אסיה, כולל הכל, ורק אמריקה הייתה מבודדת, כי את האירופאים, המוסלמים טורפים כבר מהבית. הם מדליקים להם שכונות, מדליקים להם ערים, לא סופרים אותם בגרוש. רק אמריקה מבודדת לה ככה יבשה בפני עצמה, אז היא חושבת שהיא מוגנת. היום זה לא בעיה, לצפון קוריאה כבר יש טילים עד אליה. אז מה? בצפון קוריאה מוכרת לסורים, ומכרה עכשיו לסעודיה, ומוכרת לעוד, וכולם מחזיקים נשק גרעיני ומשחקים אותה שאין כלום, וזהו. וברגע שזה יתחיל, כתוב ש2/3 מהעולם ימותו, רק 1/3 יישארו עכשיו. אז זה אומר שבדיוק הנתונים שאמרתי נכונים, 4.5 מיליארד איש ימותו, וה1/3 יישארו, עוד יצטרכו צירוף אחר צירוף. אז זה לא פשוט. אז לכן צריך לדעת, הדברים כתובים, חקוקים בסלע כמו שאומרים, הם לא השתנו. כל הנבואות, כל ההבטחות, כל מאמרי חז"ל שנאמרו, הכל לעינינו התקיים. נשאר רק מי ידליק את הגפרור. את הנפט שפכו כבר, כל המזרח התיכון דולק כבר. עכשיו צריך רק באזור שלנו מישהו שידליק את הגפרור, והחביבי הכל מתלקח. אבל אנחנו צריכים להיות מעודדים. למה? אומר החפץ חיים לסיום, יש לנו להתחזק בעת הזאת בתורה ובמצוות, כדי שנזכה, כשיבוא משיח צדקנו, ויהיה עם השם לאות ותפארת בעולם, וכל העמים יהפכו לקרוא כולם בשם השם, ולעובדו שכם אחד, מה ניסיון יהיה אז מן האדם כשיעבוד לשם? אמרו חכמים על הפסוק, וזכור את בוראך בימי בחורותך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. איזה ימים אלו? אלו ימות משיח, שאין בהם לא זכות ולא חובה. תרצה עוד לעשות מצוות, להספיק לרכוש לך, אחרת. לא יהיה גם חובה, כי לא יהיה יצר הרע כבר, אבל אתה נתקע במה שאתה שווה. כמה שתהיה שווה, ככה תישאר. עכשיו אתה עוד יכול לאסוף, ועכשיו אתה מקבל שכר פי כמה וכמה מדורות קודמים. למה? כי היום קשה מאוד לקיים מצוות בכל הבלגן שנמצא סביבנו. לא רק מהאויבים, גם מבית. אבל כל מצווה היום ערכה גדול, כי כנגד הרבים שלא עושים מצוות, אתה עושה מצוות ולא מתבייש בקיום המצוות, אתה נוטל שכר כנגד כל אלה שלא עושים מצוות. זה כמו אדם שאמר שיטעו לו בשדה, בפרדס, יטעו לו, והוא משלם על כל עץ ועץ כך וכך. וכמה פועלים התבטלו, ואחרים הזדרזו, והם נטעו את מה שהם לא עשו. כמה הם יקבלו? גם את מה שהם לא עשו. זאת אומרת, אם אתה עושה, אתה נוטל שכר כנגד אלה גם שלא עשו.
אז יש לך שכר אדיר. אז תאסוף, כי אנחנו נמצאים לפני הסוף. זו ההזדמנות האחרונה. כי עיקר שכר המצוות והמדרגה של כל איש ואיש תלוי רק לפי מעשה התורה והמצוות שסיגל קודם ביאת הגואל. אחר כך בוודאי יקבל כל אחד שכרו לפי מה שהכין מקודם. ואם הוא עשה את זה בצער, בקושי, בניסיון, בחירופים, בזלזולים, בגידופים, בכל, והוא עמד, כמה שכרו? הרי כתוב כל העושה מצווה אחת בצער מקבל פי 100. זאת אומרת, אדם שהולך עם כיפה ברחוב ואנשים מסתכלים עליו כאילו מטמיע, הוא מקבל פי 100 על כל הליכה. אדם שמניח תפילין וקשה לו, זה כאילו 100 פעמים הנחת תפילין. אדם שקשה לו לשמור שבת והוא מתאמץ, החברה מלגלגת, לא מניחה לו, והוא שומר, עם הקושי פי 100 הוא מקבל, כמו 100 שבתות. זאת אומרת, בדור הזה בפרט שהצרות גדולות והניסיונות גדולים, אנחנו מקבלים שכר הרבה יותר מדורות קודמים. וכתוב בתנא דבי אליהו, עתיד הקדוש ברוך הוא לשב בבית המדרש הגדול שלו בירושלים, וכל צדיקי העולם יושבים לפניו, ולכל אחד ואחד נותנים לו מאור פנים לפי התורה שיש בו. אם יש לך מעט תורה, אז מאור הפנים שלך יהיה כמו פנס של אייפון. ואם אתה תהיה עם הרבה תורה, אז אתה תהיה כמו הלדים האלה. ואם יהיה לך הרבה מאוד תורה, יהיה לך כמו באצטדיון. ואם יהיה לך עוד יותר תורה, אז אתה תהיה כמו שמש. תלוי כמה הכנסת בעצמך תורה. אור של התורה יאיר את פניך, שנאמר חוכמת אדם תאיר פניו. אז כל אחד צריך להכין לו. אתם מבינים? לכן יהודים יקרים, לא להתייאש מהמצב, להתעודד. אבל יש עוד שאלה אחת שנצטרך לתרץ. השאלה היא, מה פתאום שיבוא מלך המשיח בדור שלנו, כשהיה הדור של רבי שמעון בר יוחאי, והיה רבי מאיר בעל הנס, אם בדורם לא בא, איך בדורנו זה יבוא? התשובה היא ככה, יש דין שאם אדם נמכר לעבד, או שמכרו אותו לעבד, נגיד שמכרו אותו 20 שנה לפני היובל. מה זה יובל? כל 50 שנה זה נקרא יובל, וביובל משחררים את העבדים. תרצה או לא תרצה, היובל משחרר את העבדים. מכרו אחד או נמכר אחד לעבד 20 שנה לפני. וזה שקנה אותו, קנה אותו ב100 דינרי זהב לשנה. אז כמה הוא שילם עליו? שילם עליו 20 שנה כפול 100. זאת אומרת 2,000 דינרי זהב. עכשיו עבד העבד 5 שנים, ואחרי 5 שנים הוא אומר, אתה יודע מה, אני לא רוצה להמשיך להיות עבד, אני משלם לך את ההפרש 1,500 דינרים ואני יוצא לחופשי. צריך לשחרר אותו. או אם לא היה לו כסף ובא אחר, דוד שלו, קרוב שלו, אמר, אני פודה אותך, אני משלם את 1,500 לבעל הבית שלך, לאדון, ואתה יוצא לחופשי. זה אפשרי, התורה אומרת כן, אין בעיה. ואם אין לו כסף להשתחרר ואין לו דוד ולא דודה ואף אחד לא עוזר לו, הוא יישאר עד היובל. כשיגיע היובל הוא ישתחרר. אותו דבר ככה, שימו לב, השם מכר אותנו לגולה, לעבדים ולשפחות אצל אומות העולם בגלות. למה? בגלל מעשינו הרעים. אז אנחנו צריכים למרק את העוונות שלנו בגלות. גלות ממרקת עוונות. עכשיו לכמה זמן הגלות? 2,000 שנה, ואחרי זה זה היובל. זאת אומרת, הגאולה זה הזמן שנקרא היובל לעניין זה. אם נצליח לפרוע,
לפני, אז נשתחרר לפני. אם לא, עד שיגיע הזמן של הגאולה. על זה נאמר בעיתה אחישנה. מה זה בעיתה? זה הזמן הקצוב שאי אפשר לעבור יותר, אז תבוא הגאולה בכל מצב. מה זה אחישנה? שאנחנו יכולים להחיש את הזמן ולא להגיע לזמן האחרון. איך עושים את זה? אם נדע לפדות את עצמנו. איך פודים את עצמנו? היום אם בקולו תשמעו. אם תשמעו לקדוש ברוך הוא היום ונחזור בתשובה, היום יבוא גואל צדק. אבל אנחנו לא רוצים לחזור בתשובה, זה ממשיך. עכשיו נבוא להבין. בדור שרבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר, הם היו צדיקים גדולים, צדיקי העולם. אבל בשביל להביא את הגאולה בזמנם, הם היו צריכים להביא זכויות כנגד 2000 שנה. לפרוע. כי אנחנו נמכרנו לעבדים ולשפחות ל2000 שנה. אז אם הם היו מביאים זכויות כנגד כל 2000 שנה, אז היו נגלים אז. אבל לא היה בידם. ואם בדור הגאונים לפני 1000 שנה, היה להם לשלם את החצי הנותר בזכויות, גם היו נגלים. אבל לא היה להם. אז לכן אנחנו פורעים ופורעים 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 ופורעים. אבל אם עכשיו באחרונה, כמו שאומרים ברגעים האחרונים לפני, אנחנו נהיה חכמים לעמוד ולהגיד לבורא עולם, אנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו מיד נגלים, כי לא נשאר הרבה, לא צריך הרבה זכויות. כי גם ככה כל מה שאנחנו עושים, זה שקול לאין שיעור לעומת דורות הקודמים, שהיו הרבה יותר נקיים מאיתנו. אבל אנחנו בכל הג'יפה של העולם הזה, של היום, אם אנחנו קמים ומסוגלים לחזור בתשובה, זה קידוש השם שאין כדוגמתו. הרי צאו וראו, בכל הדורות מחזקיה המלך עד עכשיו, לא היה דור של תשובה כזה. 1.5 מיליון בעלי תשובה. איפה היה דבר כזה בהיסטוריה? אין. מחזקיה המלך, שהוא תקע חרב בבית המדרש, אמר מי שלא ייכנס וילמד תורה ידקר בחרב, כולם תוך 3 שנים ידעו את כל התורה כולה. והוא היה ראוי להיות משיח. וסנחריב שבעליו היה ראוי להיות גוג ומגוג. ואז היה יכול להיגמר הכל. אבל בגלל שאחרי שהיה ניצחון מזהיר, שהקדוש ברוך הוא הרג 370 מיליון מהאויבים, בלילה אחד, הוא לא אמר שירה. בגלל שהוא לא אמר שירה, ולא הודה לשם ולא שיבח, אז נדחתה עוד פעם הגאולה. עכשיו אנחנו עומדים שוב פעם לפני זה. סנחריב בא עם כל אומות העולם להילחם נגד ישראל. גם עכשיו, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. ונשסו הבתים, והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר. כתוב שיברחו למדבר יהודה. יהיה בלגן גדול. בלגן. אבל ימותו על הרי ירושלים, על הרי ישראל, כל הגויים. ואחר כך יאכלו עופות השמיים, וכל הבקר יאכלו, כל חיות השדה יאכלו את הנבלות של האויבים שיפלו פה על הרי ישראל. מיליונים במשך שנה ולא יגמרו. ואחרי זה 7 חודשים עוד נצטרך ללכת לקבור אותם 7 חודשים, את יתרת הגופות המונחים, כדי שלא יהיו מחלות. זאת אומרת, לא הולך להיות פה קל. לפי התמונה המצב מתקרב. אבל אמרו לנו חכמים גם על זה פתרון. הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זאת ההגנה. אם יהיה לנו מספיק תורה ונעסוק בגמילות חסדים, איש לרעהו נעשה חסדים, זאת תהיה הגנה יותר ממקלט, חדר אטום, כור אטומי. אין יותר הגנה מזה. ייפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. כמו שאתם רואים, כל הטילים במשך שנים נופלים טילים אלפים, הנפגעים ספורים. זה לא הגיוני, זה לא טבעי.
וזה כשאנחנו עוד לא כל כך זכאים. אם נהיה זכאים, אז אנחנו מובטחים, כתוב בפסוק, שכימי מצרים הראינו נפלאות. יהיו פה יותר מ10 מכות נגד אומות העולם. תגידו לי, זה שאתם רואים שתבוא חרבם בליבם, שהם הורגים אחד את השני, ערבי הורג מוסלמי, מוסלמי הורג ערבי אחד את השני, זה לא נס? וסכסכתי מצרים במצרים? אין מדינה מסביבנו מוסלמית שלא נלחמת איש באחיו. זה לא, זה טבעי. ועוד קוראים לזה אביב. אביב. מה זה? זה ניסים גלויים מסביבנו. אבל זה גם התראה בשבילנו, כי זה מסביבנו. זה לא שם באוסטרליה, זה פה בדלת. בכל רגע אתה יודע, הם רוצים להיכנס. הקדוש ברוך הוא מאותת לנו, מהדק את החגורה סביבנו, מראה איזה פרעי אדם, צמאי דם נמצאים מסביבנו, וצריך לחוש. אז לכן אם נשכיל ונרבה בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, תבוא הגאולה במהרה בימינו, אמן ואמן. למי שיש שאלות, בבקשה. כן, שם יש בחורצ'יק שמרים את היד. מה? בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שלום, כבוד הרב. תעמוד, תודה. אמרת מקודם שהגאולה הייתה צריכה לבוא, שבורא עולם רק 350 מיליון איש, ובני ישראל, ולא זוכר מי אמרת, לא אמר שירה. בגלל זה הגאולה לא באה. 370 מיליון אוקיי. מצבאות סנחריב מתו, ולא אמר חזקיה המלך שירה. כן. שמעתי בהרצאה אחרת שלך, שבני ישראל יצאו ממצרים ונסגר עליהם הים, אז הקדוש ברוך הוא כעס עלינו שאמרנו שירה שמעשה ידיו טובים בים. לא שמעת את ההרצאה טוב. כתוב שהוא לא רצה את השירה של המלאכים ששרו. הוא אמר להם מעשה ידיי טובעים בים, ואתם רוצים לומר שירה? אבל את שירת ישראל הוא קיבל באהבה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, אדרבה. ולא רק שהשירה הזאת הושרה אז, היא גם תושר לעתיד, שנאמר אז ישיר, עוד ישיר לעתיד משה ובני ישראל את השירה הזאת. תודה רבה. תהיה בריא. כן, איתן בבקשה. כן, וחלק אל הילדים. בבקשה בואו, ילדים צריכים לישון. איפה נמצא השוטר שלנו? פה השוטר? איפה השוטר שלנו? הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. הוא יברך את הנערים, איתן, איפה השוטר? איפה הוא? שיבוא לפה. הוא יברך את הנערים. לפני שניתן לשוטר לדבר, אני רוצה להראות לכם קטע מההרצאה הקודמת שהיינו פה באזור. בבקשה. בוא תתקדם לפה בבקשה. ערב טוב. ערב מצוין. בכבוד. ערב מצוין. רק נראה להם את הקטע לפני כן שידעו על מה מדובר.
שב. פה יש לך. תביא לו כיסא, יש כיסא. הנה, פה. קח. פה כבוד הרב יש. הנכד שלי, נועם, בן 5 חודשים, צריך לעבור ניתוח לב פתוח ביום שלישי הבא. והייתי מאוד מבקשת שאתה, הצדיק הגדול והציבור הקדוש הזה, שיברך אותו. בן כמה הוא? 5 חודשים. ומה אומרים הרופאים, מה הסיכוי ולמה הוא צריך לעבור את זה? הרופאים אומרים שהסיכויים הם טובים מאוד. הוא צריך לעבור את זה כי הוא נולד עם חור בלב, והוא לא יהיה יכול לחיות עם זה, והוא יהיה חייב לעבור את הניתוח הזה. הבנתי, את הסבתא אני מבין. אני הסבתא. ואיפה ההורים? הבן שלי שלח אותי לראות אותך, אמרתי לך שנים אני רוצה לשמוע את ההרצאה שלך, הוא ביקש שאני אברך את הבן שלי. הוא לא שומר תורה ומצוות. האבא שלו שומר תורה ומצוות. מה הוא שומר? הכל. שבת, הכל? הוא הכל שומר, הוא יושב פה על ידך. איפה הוא? תרים את היד דור. כן, אז למה אתה מתחבא? זה הבן שלך? אתה שומר שבת? אני אבקש ממך בקשה קצת קשה ולקלה. אם תעשה אותה בעזרת השם יתברך, הניתוח יעבור בהצלחה. אתה מגדל זקן. סבא, זה לא אבא. זה לא אבא. מה אכפת לי מי אתה? אתה עכשיו השם. תהיה לי הבעיה קצת עם הזקן בגלל העבודה. מה אתה עובד? במשטרה? מותר במשטרה להיות עם זקן. אני ראיתי גם תת ניצבים. בוא, תציל את הנכד. את לא יכולה לגדל זקן. אני יודע שאת יכולה משהו אחר. אני רוצה הקרבה, אני רוצה הקרבה. אתה תתגאה בזקן הזה כי הוא יציל את הנכד. אתה רוצה תשובה עכשיו? אני רוצה לברך מיד, חבל על כל רגע. יש את הציבור הקדוש. שיצעקו אמן. זקן עד מתי לגדל? מה זה עד מתי? מה זה עד מתי? אחרי שאתה תתרגל אתה תרצה להוריד. אבל בוא נגיד שנה, בסדר? אתה לא תוריד אחרי זה. אתה מקשה עליי. נכון. ניתוח לב פתוח זה יותר קשה. לבין 5 חודשים זה אין לו אפילו יכולות הגנה. זה ממש רק חסדי שמיים ורחמי שמיים. זה לא קל, אני בטוח שהרופאים הכינו אתכם שזה לא קל. זה רחוק מאוד מלהיות קל. זהו, אז לכן אני אומר בוא נעשה מה שגם לך לא קל בשביל שלא יהיה קל. זה מתנגש לי מהעבודה. לא יתנגש, לא יתנגש, אתה חייב להציל את הנכד. לא מפטרים אף אחד בשביל זה. אתה תיכנס למפקד ואתה תגיד לו שיש לך את הבעיה הזאת עם הנכד כך וכך. אני המפקד. אבל מעליך יש עוד אחד שתהיה בריא. תמיד יש עוד אחד, אתה לא 001. מה כתוב על המכונית שלך? 00 כמה? בזה עוד לא נתקלתי. נכון, אתה יכול על ערבים, על מחבלים, על הכל, על הפרצוף שלך אתה לא יכול. די למה הכנסת אותי. תן לי כן, ואני בשוונג עכשיו מברך ככה בשמחה, תן לי כן כזה של שוטר אמיתי, ובעזרת השם נתברך נשמח כולנו. אפשר להגיב לי נדר או ש...
זה מה שלמדתי עכשיו. תראה, בלי נדר זה תמיד, אבל אין לך סיבה להוריד, אנחנו רוצים שזה יצליח, לא שאחרי הניתוח חלילה אתה מוריד. שנה, זה לא הרבה זמן, אם חס ושלום היה נפטר למישהו אבא או אמא, אז הוא הולך עם זקן. מה, מפטרים אותו במשטרה בגלל זה? אז צריך למות מישהו בשביל גדל? אפשר שבשביל שלא ימות חלילה מגדלים. למה אחרי? לפני, במקום. חודש. הייתה לו בעיה בעומר עכשיו, אז אנחנו נעשה ככה, אתם יודעים מה, אני עושה פשרה מה שאף פעם לא עשיתי, אבל זה לך יעלה ביוקר. הוא יהיה 3 חודשים ותלכי עם כיסוי ראש תמיד. מה? מסכימה? ואתה 3 חודשים. 3. לא, 3. 3, לך איתי. אתה תראה פעם אחת גבר. תודה. נו? לך על זה. יאללה. מה השם של התינוק? שם של הנכד? כן, נועם בן דקלה. נועם בן דקלה, השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה, ושלא יצטרכו אפילו ניתוח, ושהכל יהיה בהצלחה גדולה, ביסתי מחור, והכל יהיה נס גדול היה פה. תודה. והנה, נמצא לידינו, מה השם? דורון מה? בן שלמה. דורון בן שלמה, הוא יספר לנו את הסיפור מה קרה מאותו ערב והלאה, בבקשה. אני לא הרבה בדיבורים, רק אומר שבאתי להודות. מתרגשים פה מאוד. איך אתה רגיל לדבר ככה מקהל, אני לא יודע. באתי להודות לבורא עולם ולשליח הנאמן שלו, הרב אמנון יצחק. הוא היה איתי בעימות. וכל מה שהוא אמר וכל מה שהוא ביקש, עברנו תהליך מאוד קשה, אבל מילה במילה הכל התרחש כמו בסרט. זה היה פשוט מדהים. כל מילה שהוא אמר והוא ביקש, הוא התכוון לזה. ואני ממליץ לכל הקהל הקדוש שיושב פה לשאוב כל מילה שהוא אומר וליישם אותה, כי זה רק לטובת מי שיושב פה, לציבור הקדוש הזה. הסיפור של הנכד שלי היה סיפור קצת קשה, ומכל המחלקה שהייתה שם אף אחד לא יצא בשלום, ואנחנו עברנו ימים קשים, כפי שהרב ניבא שיהיה, אבל קרה נס גדול מאוד, והכל הסתדר, זה הכל משמיים. וכמובן שהיום אני קיבלתי קצת, לא שהיה חסר לי קודם, אבל קיבלתי חיזוק אדיר לנושא הזה של האמונה, ואני יכול להמליץ, אני לפחות ארדוף אחרי הרב וכל הרצאה שהוא ילך, אז אני אהיה באיזשהו מקום, וזה רק לפחות לי נותן הרגשה טובה שיש דברים וכדאי להאמין בהם. ואני שוב פעם רוצה נורא מאוד להודות קודם כל לבורא עולם, אבל לא פחות לשליח הנאמן שלו, הרב שיושב פה, ואני מציע שכולם ימחאו כפיים עכשיו לטובת הרב הזה. שאלה רב, שאלה, כמה היו ילדים עם אותו מצב במחלקה? 10. כמה נשארו? 1. השם יברך אותך שתזכה להיות בחופתו. תודה. שתזכה לראות נחת, לחזור בתשובה שלמה, ולהחזיר את כל המפקדה.
בעזרת השם יתברך, שנזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. כן, שאלה נוספת, הנה שם יש יהודי באמצע, בבקשה. שלום, ערב טוב לרב. ערב טוב. אני למעשה לא כל כך באתי לשאול שאלות, כי אחרי אלפי שעות של האזנה וצפייה לקלטות שלך, אי אפשר להישאר עם שאלות. באתי פה לספר סיפור מאוד מאוד מיוחד ומרגש, על כך שאני ניצלתי באופן ניסי מופלא, רק בזכות זה שהיה עליי ציצית שקיבלתי עליי 3 שבועות לפני האירוע המיוחד הזה. האירוע הזה אירע לפני 6.5 שנים, קצת יותר. הוא התפרסם באמצעי התקשורת כולם, ובוודאי חלק גדול מהאנשים שמעו עליו. זה אותו סיפור שנכנס מישהו עם GPS שהוביל אותו והכניס אותו לקלנדיה ועשו לו שם לינץ'. אני זהו אותו הבן אדם, ואני את הסיפור הזה הולך לספר לכם, רק כדי שאנשים יוכלו להתחזק, כי אני צוויתי לעשות את זה. במשך 6.5 שנים מעולם לא יצא לי לספר את הסיפור ברבים. סיפרתי אותו ליחידים, אם זה בשולחן השבת או בכל מיני אירועים שנפגשנו. ולפני כשנה ישבתי עם הרב ימין סרנגה, אולי הרב מכיר אותו, וציון מישיבת שערי שלום, שהם מיודדים איתי אישית, וסיפרתי להם את הסיפור, והם נורא כעסו עליי למה אני לא מצטרף לרב ומספר את זה לכל עם ישראל, כדי שכולם יוכלו להבין איזה כוח ואיזה עוצמה ואיזה ניסים יכולים לקרות לאדם רק אם הוא מקבל עליו מצווה ולו הקטנה ביותר, וזה מצוות ציצית. אז אם הרב ירשה לי, אני אשמח לעלות ולספר את זה מקדמת הבמה. בבקשה. תודה רבה. אחרי ששמעתי את הבקשה מהרב ימין סרנגה וציון לבוא ולספר את הסיפור, אני במשך 1.5 שנה, אולי קצת יותר, נשתכח ממני, גם לא הייתי מסוגל ולא ראיתי את עצמי עומד לפני במה. אמרתי, אם אני אגיע לרגע הזה, הקדוש ברוך הוא יעזור לי שהדברים שלי לא ייפלו על אוזניים ערלות. והנה ביום שישי האחרון הופיעה לי אמי עליה השלום בחלומי, שנפטרה לפני 1.5 שנה, וביקשה ממני לעשות משהו לעילוי נשמתה ולבוא לספר את הסיפור הזה, ויהיו הדברים לעילוי נשמת אמי ללי בת רחמה. אמן. למה אני חושב שזה אמיתי? מכיוון שאמא שלי ביקשה ממני לספר את הסיפור הזה, כשמעולם, אבל מעולם לא סיפרתי לה את הסיפור עד יום מותה. ומזה שהיא ביקשה ממני לספר את הסיפור, הבנתי שיש בו בקשה אמיתית. והיום הדבר הראשון שעשיתי בבוקר, התקשרתי למשרדי שופר, ביקשתי לדבר עם הרב, אבל הרב היה בהרבה עיסוקים. דיברתי עם מישהו מהעובדים שם, בחור בשם רפאל אליהו, והוא ביקש ממני לבוא לכאן, ושאלתי אותו מתי אני אוכל לבוא לספר את הסיפור. אמרתי, אם אני אוכל, אני אסע היום גם לבאר שבע, אבל הוא סיפר לי שההרצאה שלך מתקיימת בקריית מוצקין, ואני גר בקריית אתא. ובכן, לפני כ6.5 שנים, זה היה בכ"ה באלול תשס"ח, כמה ימים לפני ראש השנה, הפעלתי GPS מיישוב אדם ליישוב מעלה אדומים. ובהיסח הדעת, תוך כדי שיחה בטלפון בדיבורית, מצאתי את עצמי בין חיים ומוות. לקח לי בדיוק 0.5 דקה לדעת את זה. מצאתי את עצמי כשכולי מוקף במכוניות ערביות, כל השלטים ערבית, כל המכוניות ערביות, חלקם ממספר צהוב, ואני לא יכול לנסוע לא קדימה כי יש פקק, ולא אחורה כי אחורה יש מכוניות. ואני עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני אומר לו, הקדוש ברוך הוא, רק אתה עכשיו נמצא פה, אף אחד לא נמצא חוץ ממך. כמה דקות אחרי זה, דבר ששכחתי, אצלי ברכב אין סטיקרים כמו
חברון אחת ולתמיד וכל מיני כאלה, כיוון שאני, אחד הספקים שלי נמצא במזרח ירושלים ואני מסכן בזה את חיי, אני לא חייב למות על קידוש הסטיקר. אבל דבר אחד שכחתי לעשות, שהייתי בפקק, שכחתי להוריד את הכיפה. ואז פתח את הדלת, פלסטיני, איש רע עם עיניים יוקדות משנאה, הסתכל עליי ושואל אותי אם אני צריך לירושלים. אמרתי לו כן, אני צריך לירושלים. באותו רגע הוא פתח את הדלת בעוצמה, הוציא סכין ודקר אותי. מלאך השם צבאות הזיז אותי, והדקירה מופיעה לי כאן בכתף. אם הרב ירצה בהזדמנות, אני אשמח להראות אותה לשליחיו. דחף אותי לכיסא שליד, הכניס את האוטו לראשון, והסיט אותו ימינה במרחק של 20 מטר, היו שם גרוטאות וגדרות תיל, ואני נמצא בין שמיים וארץ. הוא יצא החוצה, לקח איתו את הטלפון הנייד, שבר את הטלפון הקבוע ברכב, ולקח איתו גם את ה-GPS. לא היה לי למי לפנות. לא היו שם גם שוטרים אגב, כי זה אזור, זה נקרא אזור B או A, איפה שהישראלים לא כל כך יכולים להיות שם. והם זורקים עליי אבנים כשכל אבן היא בגודל של תפוז. אני מדבר איתכם על מכונית שרק נזק שנגרם כתוצאה מהאבנים הגיע ל-70,000 שקל. 70,000, אחר כך נבין למה זה 70. והם זורקים אבנים, וכל פעם אני צועק, שיביתי השם לנגדי תמיד, אנא השם הושיענה, כמובן בשם ומלכות, ולקחתי את הטלפון שקבוע, ראיתי אותו תלוי על שני החוטים. אתם יודעים, כשהקדוש ברוך הוא מעניש מישהו, משאיר לו קצה חוט במה להינצל. התקשרתי מהטלפון, נסתבר שהטלפון עבד, הם שברו רק את המתקן שאוחז אותו על הדשבורד. ואני מדבר, עונים לי למשטרה, ואני בזעקות אומר להם, תשמעו, אני נמצא עכשיו בתוך לינץ', אנא, בבקשה, תצילו אותי. אומרים לי, כן, אבל איפה אתה? ואני לא ידעתי להגיד להם איפה אני. אבל היה לי השכל להגיד להם שתתקשרו לאיתורן, והם התקשרו, ולקח כ-26 דקות, בדיוק מהרגע שבו התקשרתי, עד שהגיע מג"ב, ועל ה-26 דקות האלה, על כל דקה מהם אני אוכל לספר לכם הרצאה של שעה. ברגעים האלה אין מישהו שיכול לעזור לך, לא הצבא, אפילו לא פלסטיני שאוהב אותך, אין כאלה. למרות שהיו שניים בחוץ שאמרו בוא תצא אנחנו נשמור עליך. בחקירה שעשו לי בשב"כ חקרו גם אותם כי הם היו משתפים, אבל אני לא יכולתי לדעת ופחדתי לצאת מהמכונית. אחרי שבא המג"ב לקחו אותי להדסה הר הצופים, עשו לי תפרים ויצאתי בנס מהאירוע המאוד מאוד קשה הזה. אבל יש דבר אחד שאני מוכרח לחבר אותו לאירוע, כי שום דבר לא היה קורה, כיוון שהיו באוטו מלא אבנים, מכל אבן, מכל עבר, מימין ומשמאל, ומ-30 מטר ומ-20 מטר, ויכול להיות אבנים שנזרקים במקלעים מיוחדים שיש להם יימח שמם. ואני פחדתי, כי אחותי נרצחה על ידי ערבי בפיגוע דריסה, ואני בן יחיד, ופחדתי. והאבנים נשלחים, ואתה יודע שכל אבן אחת כזו שפוגעת בך הורגת אותך. ואני מתפלל וזועק להשם, אנא יצאו לי פסוקי תהילים, שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, כל פסוק תהילים שאני יכול להגיד אותו לא כל כך בשלמות בעל פה, יצא לי הכל. מאיפה אני לא יודע. זה קרה בגלל ש25 יום לפני כן, בראש חודש אלול, אני קיבלתי על עצמי מצווה. אני אומנם שומר מצוות, גם הייתי לפני כן, אבל לא תמיד הקפדתי. יש מצווה אחת שלא הקפדתי עליה, הרגשתי לא טוב עם זה, אבל לא הקפדתי עליה, במיוחד שראיתי גם הרבה חובשי כיפות שגם הם לא מקפידים על זה. וזה מצוות ציצית. הייתי מקבל על עצמי כשהיה קר, כשהיה חם אולי קצת פחות, ולא תמיד הקפדתי על המצווה הזו. באותו ראש חודש אלול, אני
אמרתי, אלי, תשמע, כל ראש חודש אלול עובר, זה עובר לידך, אתה יודע, אתה כאן מתחיל אומר סליחות, בסדר, אתה הולך יותר לשיעורים, בסדר, אבל קח על עצמך איזושהי מצווה אחת שתתמיד בה. ואז אמרתי, בוא ניקח משהו שהוא קל, שהוא לא קשה. ומה יותר קל מאשר ללכת עם ציצית? ובמיוחד ששמעתי על סיפור שהיה מישהו ששכר עם סוחרים, והילדים שלו ידעו שהוא ינצל כי הוא היה עם ציצית, למרות שהוא היה בלי כיפה. וקיבלתי על עצמי בראש חודש אלול 25 יום לפני האירוע מצוות ציצית. וכל האבנים נפלו בשטחים פתוחים. אף אבן לא פגע בי כפי שאתם רואים. ונשארתי שלם. ואולי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אספר את הסיפור הזה לכם. אני פעם ראשונה בחיי מספר את הסיפור הזה לציבור. ואני מאוד מבקש ומציע, לא מבקש כי זה רצון של כל אחד, זה רצון פנימי של כל אחד מאיתנו. ציצית היא המצווה אחת הקלות ביותר. אבל היא יכולה להציל בן אדם מכל פגע, מכל תאונה, מכל אירועים שלפעמים אפילו אנחנו לא נהיה מודעים שניצלנו מאירוע. בזכות מצוות ציצית. וכדאי לקיים את המצווה הזו, ומי שרוצה ויקום בעזרת השם לעילוי נשמת אמי יקום, וזה יהיה לזכותה ולעילוי נשמת אבי, מי שירצה, גם כאלה שהלכו בלי ציצית למרות שהלכו עם כיפה, וגם כאלה שרוצים ללכת רק עם ציצית, אין שום בעיה, אני מניח שהרב ייתן להם את האפשרות להרגיש את החוויה הזו של להיות מוגנים. אני מודה לרב על ההזדמנות שנתת לי לספר את סיפורי. אני שמח מאוד לעשות את זה, ואני אשמח לעשות את זה כשדרש. תודה רבה. כל טוב, כן המצוות. כן, שאלה נוספת. אין לבחור פה במעבר. שלום לך, כבוד הרב. שלום. אני רציתי לשאול אותך כמה דברים על עצמי. אני נולדתי ילד קצת בעייתי ולא ידעתי איך להתנהג בחיים שלי, ובסופו של דבר בחרתי את הדרך הרעה. הייתי לומד תורה, הייתי קורא בספרים שבעולם הזה בראתי צדיקים ורשעים, ורשעים גוברים בו. לא כיוונו אותי, לא הייתה לי דרך, הגעתי למקומות לא הכי טובים, לבתי סוהר וכל מיני מקומות כאלה, וגם שם התחשבו בי ויכלו גם להרוג אותי, אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא השאיר אותי חי ואהב אותי. עכשיו אני הגעתי גם לסמים, גם לכל מיני מקומות. הרבה פעמים רצו להרוג אותי, זרקו עליי אבנים, לא יודע מה. כאילו הרגשתי שככה התחלתי ללמוד תורה, הבנתי מה זה מידת הדין, מה זה איסורים, מה בן אדם בא לעבור פה, איך צריך להתנהג פה. והיום אני חולה במחלה, יש לי קלסטרופוביה, אני לא יכול להיות סגור. כשהייתי בבתי סוהר הייתי הרבה סגור, וקשה לי להיות סגור במקום אחד. ואני לא יודע איך לטפל בכל הבעיות האלה. אני יודע שבתוך תוכי אני עברתי על הרבה עבירות, כבוד הרב. וקראתי גם שהקדוש ברוך הוא מוחל, אבל הוא לא סולח. וברגע שאני לקחתי על עצמי את האחריות, אז אני לקחתי את האחריות לעשות את כל הדברים האלה. והיום אני מרגיש שכנראה אני משלם את המחיר, ולפני כמה רגעים אתה אמרת שבן אדם כאילו משלם על העוונות שהוא עשה, והוא לא נותן לו מעל הכוחות שלו, כאילו הוא ממרק אותו מהאיסורים. אז רציתי לדעת ככה מכבוד הרב, מה אני יכול להציל מעצמי, והאם אני עוד יכול לחזור ליהדות ולעשות דברים, כי אני איבדתי כל כיוון בחיים שלי. אני נלקחה ממני דעתי, אני לא יודע מה אני עושה, אני כאילו כבר איבדתי את החשק, והרצון שלי מהנשמה הלך מהכל. האם אני יכול להחזיר עוד משהו ולתקן את ההנשמה שלי עוד בעולם הזה, והאם יש לי תיקון פה? אני רוצה לשמוע מכבוד הרב באמת כמה עצות ככה, אם באמת זה ניתן לריפוי, משהו ככה, שמה שנשאר לי אני אחיה בצורה כאילו מכובדת וזה. מה השם שלך? אני קוראים לי אברהם לוי. תגיד לי, אתה שומר שבת? לא. אתה לא שומר מצוות בכלל? לא. ויש לך חברים טובים או שעוד מהסוג ההוא?
לא, היום אני לא מתראה עם חברים אתה וזה. נשוי? לא התחתנתי, כבוד הרב. בן כמה אתה? 56. יא בבית. אני רק בגיל 40 הלכתי לגמילה ולהציל את עצמי טוב מותק, תשמע. האם ניתן לעשות משהו בנושא? יש מה לעשות. הקדוש ברוך הוא גם מוחל וגם סולח, אבל הם עושים תשובה אמיתית. אם תקבל על עצמך לחזור בתשובה באמת, דהיינו, אתה תשמור שבת, אתה תשמור כשרות, אתה תקיים מצוות, תתפלל 3 תפילות, תלך עם ציצית וכיפה, תתחבר לחבר'ה טובים שילמדו איתך תורה, אתה תשתקם לגמרי ותוכל עוד להתחתן כי אתה נראה צעיר, וגם תוכל להביא ילדים שיהיה לך זרע המשך, וכאלה שתחנך אותם שבשום אופן לא יגיעו לדרך שאתה נפלת בה. אבל זה אם תשמע לי ב100%. אם תשמע לי ב100%, ומהיום אתה מחליט שאתה יוצא לדרך, אתה חוזר לאבא שבשמיים, אבל מלא מצוות כרימון ולא עבירות. אז אתה מרגע הזה, אם אתה מחליט, תדע לך שאפילו אם תיפטר 5 דקות אחרי זה, אתה תזכה לגן עדן. אבל אם אתה לא תעשה את זה ב100% כמו שצריך, אז אתה תצטרך להמשיך להתייסר עד שתתנקה אם בכלל. לכן זאת העצה הכי טובה. הקדוש ברוך הוא נותן הזדמנויות כאלה ששום בנק שאתה חייב לו $1,000,000 לא ייתן לך אפשרות להגיד סליחה, ומהיום אני רק אחסוך אצלכם והם ימחקו לך את החוב. אין כזה בנק. אבל אצלה בקדוש ברוך הוא כן. אפשר למחוק לך את כל העוונות ולא תצטרך איסורים, ומהיום רק תחסוך מצוות. אם אתה רוצה באמת, הנה, נתתי לך את הדרך מהרגע. זאת אומרת, עוד יש לי דרך לתקן את מה שנשאר. מה זה יש לך? יש לך המון. מה זה דרך? רבי עקיבא בגיל 40 התחיל ונהיה בסוף הרב של כל ישראל. זה לא קשור עם הילד, כי כתוב גם איך שהילד נולד, כתבו לו הכל. לא קשור. לדברים האלה? לא קשור. תקפות כבר קיבלת ואתה מבין שקיבלת ואתה לא רוצה יותר. לא. אז זה אומר שאתה בעל הבנה, אפילו שאתה חושב שלקחו לך את הדעת, יש לך דעת יותר מהרבה אנשים. יש אינטליגנטים, עורכי דין ומהנדסים שאין להם שכל כמו שיש לך. כי אם היה להם שכל הם היו עומדים פה ושואלים את אותה שאלה. רק הם חושבים שהם נמצאים בכיוון הנכון, והם לא יודעים שהם הפוך, עוד מתרחקים ועוד. אתה לפחות הסתובבת ואומר, אני רוצה עם הפנים ללכת קדימה לאבינו שבשמיים. כשאני אפגש איתו, יהיה לי פרצוף להסתכל עליו ולא להפנות את הגב מהבושה. המצב שלך טוב מאוד. יש לי קצת בעיה בהבנה, בקליטה, בדברים. אתה הבנת אותי מצוין, נכון? אני כן, הבנתי, אבל קשה לי להבין, כשאני נמצא בין אנשים נורמטיביים, הם קולטים מהר ואני לא, אז אני נפלט החוצה. לא, אתה קולט יותר טוב מהם. אני אומר לך, הם חושבים שהם קולטים. הם קולטים את מה שהם רוצים לקלוט. אתה קלטת את מה שלא רצית לקלוט. הבנתי. אתה רואה, גם זה הבנת. כן. אז אני אתן לך עכשיו ציצית וכיפה ויוצאים לדרך עם ברכה? אמן. יאללה. אבל פעם הבאה שאני בא אני רוצה לראות אותך כמו שצריך. עומד זקוף, לא נצרך ולא זקוק. עומד בזכות עצמך. תברך שהחיינו. וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לזמן הזה. אמן. אשריך. מה השם? אברהם בן נינה. השם יזכה אותך לשוב בתשובה שלמה אמיתית, בשמחה, בבריאות, ושלא תצטרך שום סמים, ושם התורה, שם החיים, יספיק לך לכל החיים. אמן. תהיה בריא. נתת לי תקווה שיש לי עוד תיקון, כבוד הרב. ועוד איך, ואתה תהיה דוגמה לאחרים. ואני מקווה ליישם את מה שאמרת לי, ואם אתה אמרת לי, ואני יודע שאתה רב גדול וצדיק,
אני אעשה את זה. בסדר גמור. תודה רבה לך כבוד הרב. תצליח. אמן. כן, שאלה נוספת. מי? הבחור באמצע עוד פעם? תן לו, על הכיסא. יש לי בעיה קצת עם רמקולים, מצלמות. כן, מתרגלים. כן. אני הבנתי שאתה כבודו בעל תשובה. נכון. אז אני גם עשיתי ניסיון של למעלה משנה, באמת ככה להחזיק את המצוות, מה שיכולתי, והרבה פעמים הרגשתי אתה יודע, מעטים התפילות והמצוות שאתה עושה בלב שלם, אני עושה בלב שלם ועם שימת לב ועם התרגשות, אתה יודע, עם תשומת לב חזקה ככה למה שאתה אומר ומה שאתה מתפלל. הרבה פעמים הרגשתי, זה בסדר? אוקיי. הרבה פעמים הרגשתי שכשאני מתפלל אני חפלפלפ, אתה יודע, חריט כמו שאתה אומר. קלטת משהו. כן, כן. אבל אני לא חושב שהחפלפ הזה זה משהו שהוא... למי זה מועיל? אני לא חושב שזה מועיל לי, אני לא חושב שזה מועיל למישהו. ודבר נוסף, זה ככה, זה חלק ב' של השאלה. בהרצאה אתה דיברת על דור שהיה לו עמוד אש וענן, והיה לו נביאים, והיה לו אבא, אתה יודע, שהוא הלך אחריו. ואני מרגיש קצת, וזה לא 100 או 200 או 400 שנה כמו שהיה לפני שהגיע משה רבנו, אלא אלפים של שנה איזשהו מין נתק כזה. והרבה פעמים זה מחשבות שקורות, אתה יודע, אם יש פה פנטזיה מסוימת על איזשהו ממלכה שאני לא מכיר, אני בשכל הזה לא הייתי שם. תגובתך. קודם כל מה שאתה מתפלל, ואפילו שזה לא בשימת לב, אז קודם כל אתה מקיים את המצווה. נכון שאתה לא מקיים אותה כראוי, אבל בני האדם כמעט אין רבים שיודעים לכוון בתפילה מתחילתה ועד סופה לצערנו. כי המחשבות תופסות אותנו יותר מדי, נדבקות אלינו גם בזמן התפילה, ובעצם יש לך פגישה עם הקדוש ברוך הוא ואתה לא יודע לנצל אותה. בסך הכל כמה דקות, 5 דקות דבר עם הקדוש ברוך הוא, הזדמנות לבקש ממנו, הוא הכל יכול, לבקש ממנו כל מה שאתה רוצה, ואם זה יהיה ברצינות אתה גם יכול לקבל את זה. ובן אדם מפספס את זה. זה בגלל שבאמת אין לו מספיק הכרה במה שהוא עושה. אבל ככל שהאדם מכיר את הבורא, וזה תלוי, אם הוא לומד תורה, אז המצוות שלו גם ייראו בהתאם. אם הוא לא לומד מספיק תורה, אז באמת הוא מקיים אותה מצוות אנשים מלומדה. אבל אם אתה לומד את התורה, אתה רואה את הערך שלה, אתה רואה כמה מתחבטים חכמים אלפי שנים לברר כל אות וכל תג, ולהעמיד דבר על מתכונתו, אתה ממש יוצא מתפעל. ואתה רואה שהתורה מכסה את כל תחומי החיים, בכל הזמנים, בכל העיתים, ואת הידיעות שהתורה מגלה עוד טרם שאנחנו נחלום אפילו. ואתה רואה תפארת עם ישראל במשך הדורות, ואתה רואה שהתקרבו לשם מה היה, ושהתרחקו מה היה. אחרי שאתה רואה את כל הדברים האלה, אז בן אדם מבין מה הזכות שנפלה בחלקו, להיות הבן של הקדוש ברוך הוא. אז כאחד כזה שזוכה להגיע לפני אבא 3 פעמים ביום, לבקש מאבא, אז צריך להיות קצת רציני, כן? אחד נכנס לאבא, רוצה להוציא לו קצת כסף, לצאת לטיול, אז הוא לא אומר לו את זה בחוסר שימת לב ולא שם לב מה הוא מדבר. ואתה רוצה לבקש חיים ובריאות ושמחה וכל הדברים הטובים, צריך קצת להתייחס לזה ברצינות. לכן עושים גם הכנה לפני תפילה. באים לפני ואומרים את הזמירות ואומרים את הכל, אבל אם מתבוננים בזה אז מגיעים לתפילה הרבה יותר טוב. מכל מקום, גם אם אתה מתפלל שלא עם שימת לב מדי פעם, אסור לך להפסיק, אתה חייב להמשיך ואתה מקיים מצוות תפילה. לא יעניש אותך על זה שזה היה שלא התפללת, אבל זה יהיה כמו גוף בלא נשמה. חבל. זה אחד. אני מבין שלא כל מצווה אתה מבין וכל דבר אתה שמח, כי יש לך חוסר בהכרה, בהבנה. אני ממליץ לך לקרוא את הספר הזה, כל כתבי החפץ חיים השלם. זה הספר הזה,
אני התחלתי איתו, בין הספרים הראשונים שהתחלתי איתם, ונתנו לי המון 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 התבוננות בדרך ללכת בה, זה הספרים שלו, הוא מדבר בשפה פשוטה מאוד, וכל בר דעת מבין. זה אחד. 2, הנתק שלך במרחק אלפי שנים וכו' וכו', וזה נראה לך כזה משהו רחוק ממך, כן, אבל זה הכי מציאותי שיש עם ישראל. כי עם ישראל בתולדות ההיסטוריה זה העם היחידי ששרד, ממלכות נעלמו. אז אין לך מציאות יותר חזקה מהעם היהודי. הרי כל העולם מכיר את העם היהודי. כל העולם מדבר עליו, כל העולם לא סובל אותו. זאת אומרת, אין לך ברור יותר ברור שזה עם הנצח. וכל מה שראה בהיסטוריה מופיע גם בדפי ההיסטוריה של אומות העולם. גם הדתות הגדולות, כגון נצרות ואסלאם, הם לקחו מאיתנו, והם לא מזייפות, הם אומרות שזה נכון. אמנם הם זייפו את התורה, אבל את המציאות לא. הם אומרים שכן, אנחנו גם כן מאמינים במעמד הר סיני, היינו שם, אנחנו יודעים שהעם הנבחר היה ישראל, רק מה, אנחנו חושבים שהיום זה לא, וזה כן, אבל בסך הכללי כולם מודעים. איך אתה באופן פרטי הצלחת להחזיק ולא... אני פשוט מאוד מאמין לפסוקים שכתובים בתורה. מרגע שאני הבנתי שהתורה אמת, כבר לא מעניין אותי שום דבר, לא צריך שום בדיקה. מרגע שהפסוק אמר משהו, זה שיחת טלפון מהקדוש ברוך הוא. תאר לך שהוא מצלצל אליך ואומר לך, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. זהו, סוגר את הטלפון. עכשיו אני מבין שמישהו הולך לבית השם, אשריו. מה יש יותר טוב שיחת טלפון כזאת? אתה יודע כמה שיחות טלפון יש בתהילים? בתורה, בכל. השם מדבר ואומר לי מה לעשות כדי שייתן לי. אתה ראית פה דוגמה עכשיו אחת שהיהודי היקר שסיפר לנו פה, זה דוגמה אחת מתוך אלפים. יש סרטים שמנציחים אירועים כאלה בלי סוף. מעט עשינו בצילומים, יש עוד בארכיונים הרבה, אבל מאיפה הכוח הזה אתה חושב? זה לא שלי, זה התורה אומרת. מה אני ביקשתי ממנו? שאתה תיכנע לפני הקדוש ברוך הוא, תעשה משהו קשה לך, שיהיה קל לנכד שלך. תעשה מה שאני אומר, ככה השם רוצה. מאיפה אני יודע את זה? כי יש פסוק. הראית כי נכנע אחאב? הקדוש ברוך הוא מתפעל שאחאב הרשע הגדול ביותר נכנע לשעתיים וחצי, אז הקדוש ברוך הוא התפעל מזה ואמר לאליהו הנביא, ראית? אחאב נכנע. מה אתה מבין מהפסוק? שהשם רוצה כניעה. אז אם אתה גורם לאדם להיכנע בפני השם, כגון אישה שמחליטה לחסות את ראשה למרות שקשה לה, אדם גדל זקן למרות שהוא לא חושב שזה מתאים לו, וכן לא משנה מה, והוא עושה דבר שקשה לו ונכנע לפני השם, הקדוש ברוך הוא מבטל את הגזרה צ'יק צ'ק, כי זה מה שהוא רוצה, שהוא ייכנע ושיכיר שיש מישהו מעליו. מרגע שהוא מכיר את זה, הרווחנו את הכל. ראית? הוא עמד פה, הוא לא מדבר מתי הוא יוריד את הזקן. אם יוריד את הזקן, שאלתי בכניסה אם מותר לסדר את השפם. אמרתי לו כן. הבנת? שאלה אחרונה רבותיי, הייתם נפלאים. מי עוד? הנה הגברת פה, נציגות לנשים. ברכה ניתן, כן. מה השם? שתזכה חזרה בתשובה שלמה ופרנסה טובה לדוד בן עירה, אורלי לורן בת ציצואלה. אמן ואמן. שאלה תן לה שם הגברת מאחורה. מי שירצה להרים תרומה, הוראת קבע, 10 תשלומים של 100 שקלים, אנחנו הולכים להפיץ 100,000 דיסקים חינם עכשיו בנושא הכשרות. יש בעיות של כשרות כרגע בארץ בנושא בשר עופות, שרצים ושקצים שנמצאים בפטרוזיליה, בכוסברה, בבצל, בגמבות, וכל מיני דברים שאנשים לא מודעים. תיכנסו לאתר shofar.tv, תראו שם דברים מדהימים, מה שאנשים לא יודעים.
ואנחנו רוצים לזכות הרבים, להציל אותם מחטא, כי כל מי שאוכל רק חרק אחד זה כמו 5 עכברים. אז צריכים לדעת את זה, וכדאי לראות את זה, לצפות. מי שיתרום הוא גם עושה תיקון על זה שהוא בעצמו אכל והאכיל, כי כל בעל בית מאכיל את בני המשפחה. אז אם תרצו תקבלו הוראות קבע, אם אפשר לעבור בקהל לתת להם תפסים למי שמעוניין, כמובן שנברך אותו על התרומה. כן, תן לגברת שם. נו, עם הבושה, קדימה. כולם צופים לי. בארץ ובעולם. אני מבקשת שהבת שלי אורטל, בת רבקה חן, תחזור בתשובה שלמה, היא וחתני. אמן. יוני יונתן בן מיכל, ושיחזרו בתשובה שלמה, באהבה ולא בייסורים. הם עוד לא שם בכלל. אמן ואמן. ושאני רבקה חן בת אסתר, ובעלי מאיר בן רבקה, נזכה עוד לזרע קודש חי בקיימא, תלמיד חכם לעבודתו יתברך, בריא בכל רמ"ח איבריו ושס"ג ידיו, אמן. ושיאיר את כל העולם כולו. אמן. ועם ברכות כאלה תברכי את כל הקהל גם. נו, תמשיכי. אני מברכת, לא אני, בורא עולם נותן לי את הזכות לברך. כן. ואת השליח הנאמן והקדוש, רבי אמנון יצחק, שהשם יאריך ימיו בטוב ובנימים. אמן. וכל הקהל הנכבד הזה והצדיק שטרח להגיע לערב קדוש כזה, יבורך מפי עליון. אמן. בכל הברכות והישועות, וברוכים תהיו לשם. אמן ואמן. חזק וברוך. שיהיה לכם כל טוב, ברכה והצלחה, ולהשתמע ולהתראות בקרוב. קדיש, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה